אנחנו רואים עם ישראל משתעבדים, והקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו לגאול את עם ישראל ממצרים, כן? עכשיו כאן משה רבנו הוא הסנגורם של ישראל ואוהב אותם ואמור להגן עליהם, והוא ברגע שהוא שומע ורואה שמכה איש עברים מאחיו ואומר הלורגני אתה אומר כשהרגת את המצרי, אומר משה רבנו אכן נודע הדבר למה הם משתעבדים. למה? בגלל שיש בהם דלתוריה, יש ביניהם מלשינים. מה, בגלל שיש מלשינים אז זה כבר מצדיק את המצב? מה כל כך עד כדי כך? אז כאן יש לנו יסוד גדול של הגאון הגדול הרגוצ'ובר. הרגוצ'ובר אומר יסוד שעם ישראל במעמד הר סיני הם היו במצב של איש אחד בלב אחד, כן? למה ויחן שם ישראל נגד ההר? כי איש אחד בלב אחד. למה במתן תורה לא יכול להיות מתן תורה בלי האחדות הזאת? אף פעם ישראל לא היו באחדות, רק פעם אחת. ליהודים קשה להיות באחדות, וככה מביא מהר"ל מפראג, וזה מראה על מעלתם, כן? כל דבר צריך לסדר. למה? כל אחד יש לו שורש נשמה, כל אחד סוחב לכיוון אחר, ולפי שורש נשמתו זה לא מתאים לשני, הוא יותר קבליסט, הוא יותר פשט, כל אחד כאילו כל אחד חושב שהוא הכי צודק, וזהו, זה ככה זה. ששתי יהודים שלוש דעות, ככה זה עובד. אז במתן תורה היה צריך להיות ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. למה? אומר יסוד, יש לו יסוד גדול שהוא בונה עליו הרבה. אומר שציבור 10 זה לא קיבוץ של 10 פריטים מניין, אלא זה חלות חדשה. מניין זה חלות חדשה. אומר כאן שעם ישראל במתן תורה הפכו להיות עם, כדי להיות עם צריך שיהיה אחדות, אי אפשר שהם יהיו לא באחדות. במשך כל החיים זה איך שזה נראה, אבל ברגע שמקבלים את התורה שאז הם נקראו עם, להיקרות עם צריך שיהיה שלמות של אחדות, אי אפשר אחרת. ולכן כאן כל השעבוד היה בשביל מתן תורה. כל העניין של השעבוד הוציא אתכם מכור הברזל ממצרים, ישראל נכנסו למצרים להיות בכור הברזל, כמו שמעריך, זה אחד היסודות הגדולים ביהדות, זה אור החיים פה בפרק ג' שיקרא כור הברזל, שהירידה כמה שיותר יורדים ככה מבררים יותר ניצוצות וככה אפשר לעלות ולקבל את התורה. ולכן הוא אומר עכשיו אנחנו בגלות האחרונה ירדנו לשער 50, שאין ירידה גדולה מזו בגלל הצמיחה שצריכה והבירור הגדול של המשיח שצריך לצאת מתוך 50, ככה אומר. אז איך שיהיה, אז כדי שיהיה מצב של עם אז צריך שיהיה אחדות, וכל מתן מצרים זה בשביל מתן תורה. ברגע שיש בהם דלתורים לא שהם יגאלו, הם לא יכולים, זה לא מצב רגיל בעולם, זה מצב למתן תורה, מצב מיוחד, מצב מיוחד חייב שיהיה אחדות. לכן כאן דווקא משה רבנו מצדיק את המצב שעם ישראל לא יכולים להיגאל בצורה כזאת. וזה מובן משהו מעניין, שישראל יצאו ממצרים לא היה שום קטרוג, שום קטרוג לא היה. פתאום מגיעים לים סוף, יש קטרוג, מה עלה לעובדי עבודה זרה, איפה הייתה עד עכשיו? יצאו ממצרים, דבר מה? כי כשיצאו ממצרים הם היו באחדות, לא היה בעיות. כשהגיעו לקריאת ים סוף אז נהיה הצרה, 4 מפלגות הוקמו בבת אחת. זה אומר לפה, זה אומר לפה, וכל אחד עכשיו התחיל לדעות, יש פה פילוג, יש פה כבר 4 דעות, אז יש מקום לשטן לקטרג. זה משהו מיוחד, וזה גם כן פרעה ידע את זה, שהחוסר אחדות בעם ישראל זה המעלה בו, ולכן אמר תבן לא יינתן להם, תבן לא יינתן להם, שהיה להם מצב שלא להם תבן, ואז כל אחד ירב עם השני, מי ייקח תבן, לא גומרים את העבודה, לא מצליחים, ואז אחד חי החשבון השני, כל אחד רב עם השני, וזה מה שהוא רצה. פרעה ידע אם הם יהיו בחוסר אחדות הם לא יגאלו, כדי לגרום להם להיות בחוסר אחדות אז גרם להם שיהיה קושי בעבודה שלא יהיה אחדות. הרב וייסמן מספר, אומר אוי לי אם אומר, אוי לי אם אני לא אומר. אומר המנצים ימח שמם, זה היה המטרה שלהם גם כן, הם רצו שהיהודים לא יהיו באחדות, ועשו התעללו בהם בצורה כזאת קשה, שבגטו ורשה שהיה שם, היה רעב, היה מצב של חוסר אוכל, הם היו מביאים למשפחה אחת בת 10 נפשות רק לחם אחד. אומר ואבא ובנו היו רבים על הכיכר לחם
במריבות של ממש טוב, זה היה חיים ומוות. אנשים בגטו ורשה היו מתים, כל היום יוצאים עגלות מתים, ממש היו מתים ברעב, היה חיים ומוות להילחם על הפרוסת לחם, מי יזכה בה? וממש מה שהלך שם מריבות, מה שהלך זה לא היה נורמלי, וזה הנאצים רצו שלא יהיה אחדות ושיריבו ביניהם, שזה להרוס את האחדות בעם ישראל. כן, זה העצה של השטן, זה ככה, מי שכותב את ההסבר הזה זה המשך חוכמה, למה בקריאת ים סוף היה מקטרג, בגלל שהם לא היו באחדות שם, לכן רואים כמה שזה חשוב העניין הזה של האחדות, כן? אבל בעזרת השם נזכה, אבל פה בעניין שלנו זה לא יקרה אף פעם, כי עד שיבוא משיח הערב רב יהיה, אז אין לנו איזה אבאמנה שיום אחד הערב רב ייעלם, זה יקרה רק על ידי מחיית עמלק, ימחו גם כן את הערב רב. ערב רב קיים והוא תמיד יש לו מה לדבר ותמיד הוא יהיה בקטע, ואנחנו צריכים לדעת שזה קיים, ואין לנו, ואפילו אחרי הגאולה תבוא, הם לא יפריעו, הם לא יפריעו למשיח, המשיח יבוא גם בגלל, אפילו שהם יהיו, המשיח יבוא, אין לנו מה להתפעם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.